שלום שלום, אנחנו ממשיכים בתוכנית לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי וסדרת מפגשים על ספר במדבר. השיחה היום תהיה עם אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, ועם אורנה גרנות, עוצרת משנה לאיור ספרי ילדים באגף הנוער והחינוך לאומנות במוזיאון. הפעם הצטרפו אלינו גם כמה חמורים. יהיה מעניין. שלום אורנה. פרשת בלק היא זו שנעסוק בה היום. תחילה אני רוצה לזכור את הנושאים העיקריים שלה, ואחר כך להתמקד במה שלכבודו התאספנו כאן, ובמקום הנפלא הזה שמיד נסביר מהו. ובכן, הנושא העיקרי של פרשת בלק הוא סיפור בלעם. אותו קוסם מעבר הפרת שהוזמן על ידי בלק מלך מואב לבוא ולקלל את ישראל, מתוך אמונה שאת מישהו מקלל הוא אכן יקולל, ומי שיברך אגב הוא גם יבורך. בלעם, כפי שנראה מאוחר יותר, תחילה מסרב, בסופו של דבר הוא מגיע לאזור ומסתבר שהאלוהים הופך את כלילותיו לברכה, בסופו של דבר הוא מברך ולא מקלל, בלק בשל כך שולח אותו הביתה בבושת פנים, בסופו של דבר יותר מאוחר בספר במדבר נשמע גם על הריגתו של בלעם בידי בני ישראל, אבל מבחינתנו בלעם חוזר הביתה. המשך הסיפור לא כל כך נעים, בנות מואב ובנות מדיין מפתות את בני ישראל לעבודה זרה, הקדוש ברוך הוא כדרכו זועם מאוד על הדבר, יש מגפה בעם, 24,000 אנשים נהרגים במגפה, פרט לכך גם מסופר סיפור על ראש שבט שמעון, שמו היה זמרי, שברשות הרבים בפני כל העם כולו לא התבייש לקיים יחסי מין עם אישה בשם כוסבי, מדיינית, ופנחס בן אלעזר, נכדו, בן אלעזר בן אהרון הכהן, הורג אותם ברשות הרבים, ובזכות זאת אלוהים כורת ברית כעת עם הכהנים. צריכים לזכור שהתורה היא סיפור של בריתות פנימיות הולכות ונכנסות פנימה יותר ויותר. הברית הראשונה כורת אלוהים עם האנושות. זו הברית שהקשת הוא הסימן שלה. יותר מבול לא יבוא. הברית השנייה כורת אלוהים עם אברהם וצאצאיו, היינו יהודים וערבים או מוסלמים, וזו הברית שבאה לידי ביטוי בברית המילה, המילה. הברית השלישית היא בין אלוהים ועם ישראל בלבד, וזו ברית השבת. השבת היא ברית בין אלוהים לבין עמו, הברית הרביעית זה בין אלוהים לבין הכהנים, והיא נחרטת בסוף הפרשה שלנו ובתחילת הפרשה הבאה. אלה הנושאים העיקריים. מכל אלה בחרתי כמובן לדבר על הסיפור הפיקנטי, על מעשה בלעם והאתון. גם השאר די פיקנטיים. זה נכון, אבל זה ממש סיפור פיקנטי, כי נראה שגם בספר במדבר הוא בא כדי להיות סיפור הומוריסטי. אין הרבה הומור, אני חושב, בסיפור על הריגת 24,000 איש, או על המעשה של זמרי וכוסבי, אבל פה זה בא להיות סיפור הומוריסטי, ותרשי לי לקרוא כעת 15 פסוקים, בדרך כלל קראנו הרבה פחות פסוקים, אבל כבסיס למה שנדבר עליו, ויותר מאוחר נחזור לעניין שלנו כאן, ונמשיך מקום שנמשיך. ובכן, העניין הוא כזה, בלק שולח אנשים אל בלעם, ובלעם שהוא נביא אלוהים, צריכים לזכור, הוא נביא אלוהים, הוא לא נביא לעבודה זרה, הוא אומר שהוא לא יעשה דבר מבלי שאלוהים יתיר לו. ואלוהים בא אל התחילה ואומר לו, אל תלך. אל תלך איתם, ובלעם מצייד ולא הולך. בלק שולח שוב אנשים, עם יותר מתנות, ומנסה לשכנע אותו בכל זאת לבוא, ואז בלעם עושה טעות ואומר, אוקיי, תנו לי רגע זמן, אשמע מה אלוהים ידבר איתי. כלומר, הוא מפקפק בהחלטה הראשונה לא ללכת. הוא מגלה סימן של אם תרצי תאוות כסף. כי כעת מציעים לו הרבה יותר, והוא מוכן ללכת. ואז מספר הסיפור כך, ויבוא אלוהים אל בלעם לילה, אלוהים מתגלה אל אלוהים, אלוהים מתגלה אל בלעם, בלעם הוא נביא. ויאמר לו, אם לקרוא לך באו אנשים, קום לך איתם. ואך את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תעשה. אתה רוצה ללכת, תלך, אבל שמע מה שאומר לך. ובלעם קם. ויקום בלעם בבוקר, ויחבוש את אתונו, וילך עם שרי מואב. וייחר אף אלוהים כי הולכו. אלוהים כועס שהולך. הרי לכאורה אלוהים אמר לו, תוכל ללכת. אבל יש להניח שאלוהים אמר לו, אתה יכול ללכת מתוך תקווה שהוא אמר, לא, אני נאמן למה שאתה אמרת תחילה, ואני לא אלך. הנה עובדה שהוא כן הולך, ואלוהים זועם על כך. ולכן ויתייצב מלאך השם בדרך לשטן לו, כדי לעכב אותו, והוא רוכב על אתונו, הנה האתון שלנו, ושני נעריו עמו. ותרא האתון את מלאך השם ניצב בדרך, וחרבו שלופה בידו, ותת האתון מן הדרך, ותלך בשדה.
ויח בלעם את האתון להטותה הדרך. שימי לב, האתון רואה התגלות אלוהית, ובלעם, שהולך לקלל את עם ישראל, לא מסוגל לראות מלאך אלוהים. ויעמוד מלאך השם במשעול הכרמים פעם שנייה. גדר מזה וגדר מזה. פעם ראשונה הוא ירדה מהכביש, פעם שנייה בין שני גדרות. ותרא האתון את מלאך השם, ותלחץ אל הקיר, ותלחץ את רגל בלעם אל הקיר. ויוסף להכותה. ויוסף מלאך השם עבור, ויעמוד במקום צר, אשר אין דרך לנטות, ימין ושמאל. ותרא האתון את מלאך השם, ותרבץ תחת בלעם, וייחר אף בלעם, ויח את האתון במקל. ויפתח השם את פי האתון, ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך? כי הכיתני זה 3 רגלים. כבר הכית אותי 3 פעמים. ויאמר בלעם לאתון, כי התעללת בי. לו יש חרב בידי, כי אתה הרגתיך. יותר מאוחר נשמע שהמדרש מלגלג. אתה הולך להרוג בדיבור את עם שלם, ואתה לא יכול לחסל בהמה מסכנה? ותאמר האתון אל בלעם, תראי את האינטימיות, הלא אנוכי אתונך, אשר רכבת עליי מעודך ועד היום הזה. הסכנתי לעשות לך כה? אי פעם עשיתי לך את זה? ויאמר לו. ויגל השם את עיני בלעם, וירא את מלאך השם ניצב בדרך, וחרבו שלופה בידו. ויקוד וישתחו לאפיו. ויאמר לה מלאך השם, על מה הכית את אתונך? זה 3 רגלים. רגלים זה פעמים. הנה אנוכי יצאתי לשטן, אני עומד מולך. ותראני האתון, ותת לפניי זה 3 רגלים. אולי נטטה מפניי, כלומר אם לא הייתה נוטה מפניי, כי אתה גם אותך הרגתי ואותה החייתי. ויאמר בלעם אל מלאך השם, חטאתי, כי לא ידעתי כי אתה ניצב לקראתי בדרך, ואתה, אם רע בעיניך, אשובה לי. ויאמר מלאך השם אל בלעם, לך עם האנשים. ואפס, כלומר, את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תדבר, וילך בלעם עם שרי בלק. כל האינצידנט הזה, כל התקרית הזו היא מאוד מאוד משונה. והיא כנראה באה, כך אומרים פרשני המקרא, בייחוד החוקרים המודרניים, ללגלג על בלעם. הוא אדם שבכוח פיו לקלל עם שלם, והנה אתון, חיה לא מאוד אינטליגנטית, כך לפחות ההבנה כאן, סליחה מכל בעלי החמורים ואוהבי החמורים, רואה התגלות אלוהית, ואילו הוא לא זכה לזה, הסיפור מלגלג עליו, בסופו של דבר הוא הולך, לכן מסתבר שהאתון הייתה חכמה ממנו, וצריך היה להישאר בבית ולא ללכת. זה הסיפור בעיקרו, וכפי שהחלטנו לדבר עכשיו על חמורים ועל אתונות, ואולי תחילה, לפני שנחזור על האתון של בלעם, מילה על המקום שאנחנו נמצאים בו. אורנה? אז זה מאוד מאוד מעניין, ותכף נדבר על הסיפור, ואני אגיד שהמקום הזה הוא חלק מאגף הנוער במוזיאון ישראל. כמובן. אגף הנוער הוא מקום מאוד מיוחד, שיש בו המון פעילויות, גם לילדים קטנים וגם למבוגרים, כמו היוזמה הזאת של פרשת השבוע. וגם מבוגרים שהם ילדים בנשמתם, בדיוק, יש גם כאלה. כן. ובאגף הנוער יש גם אוספים וגם תערוכות עצמאיות. והאוספים של אגף הנוער הם בעצם אוספים של תרבות חומרית שהיא רלוונטית לילדים. אגף הנוער אוסף צעצועים, בובות, משחקים וספרים, ספרים לילדים. הספרייה הזאת זה החלק הנגיש שלה לקהל, יש לה גם חלקים שהם לא נגישים לקהל, חדר ספרים נדירים ואיורים מקוריים, אבל בחלק הזה מוצגת תערוכה באופן קבוע שעוסקת באיור, ומה שמיוחד כאן בספריית האיור זאת ספרייה שלא מסודרת בצורה רגילה. כל הספריות שאנחנו מכירים מסודרות לפי שם הסופר, אולי לפי שם הספר, אולי לפי נושא, ורק בספרייה הזאת, וכנראה זאת אומרת, יש עוד ספרייה אחת ביפן, הספרים מסודרים לפי שם המאייר. מאייר דווקא. שם האומן. החשיבה פה זה שאיור, זאת אומרת, התמונות האלה שמופיעות בספרים, הם איזושהי צורת אומנות מאוד מאוד ראשונית. השילוב הזה בין מילים לתמונות, והיכולת של תמונות לספר סיפור, זה משהו מאוד מאוד ראשוני שכולנו בעצם גדלים איתו. אוקיי, ודאי נגיע לזה הרבה, אבל תחילה טכנית. כמה ספרים ישנם פה ברגע זה לנגד עינינו? באוסף הגלוי אפשר להגיד 15,000 נגיד ככה. למטה בחדר ספרים נדירים יש לנו עוד. זה הכל בעברית? לא, יש לנו בהמון שפות. בין 15 ל-20 שפות, תלוי איך אתה סופר דיאלקטים. אבל יש לנו גם אוספים מיוחדים, גם ספרים בפורמט מיוחד, ספרים על מאיירים, ספרות תיאורטית על איור.
ספרים, זה לא משנה לנו באיזה שפה הספר, גם ספר ביפנית, אני קוראת את התמונות, כמו ספר בצרפתית, כמו ספר בעברית, אנחנו מתייחסים באמת לציורים כאיזשהו משהו שאני יכולה לקרוא אותו ולהתבונן עליו. יש פה המון פעילויות, זאת אומרת גם באמת שעות סיפור לילדים, גם קייטנת קומיקס, גם סדנאות עם מאיירים, גם תערוכה, תמיד יש פה תערוכה שמחברת בין האוספים. כמה שנים זה כבר קיים? וואו, אני חושבת ש40 שנה בערך. בילדותי, עדיין לא זכיתי לזה בילדותי. זה לא ספריית השאלה, זה מאוד חשוב להגיד. ספריית אוסף, אנחנו אוספים את הספרים, אנחנו ממיינים אותם, מקטלגים, בהשראתם יוצרים תערוכות, תכנים שהם רלוונטיים לכל שאר המוזיאון. אבל ילדים באים ושוכבים על הרצפה ומסתכלים בספרים. ממש, כן. הבנתי. יש פה גם ספרים שהם רק איורים, בלי טקסט בכלל? כן, יש לנו אוסף של ספרים בלי מילים, ובכל מיני נושאים, זאת אומרת גם ספרים על מספרים, ספרים על אומנות, ספרים על אומנים. יש באמת גם שעות סיפור פה, ילדים באים לשמוע שעות סיפור באנגלית, בעברית. יש עוד שאלה של ידיעות, תגדירי לי ספרי ילדים, באיזה שלב הספר הוא כבר לא נחשב ספר ילדים? זה באמת קצת פרום, אנחנו אומרים ספרות ילדים ונוער, זאת אומרת זה מתחיל מהספרים ששמים לתינוק בעריסה במחלקת יולדות, וספרי נוער זה יכול להיות גם, בזמנו הוויכוח הגדול היה על הארי פוטר. ככה זה התחיל בעצם הפרימה. מה הייתה ההחלטה על הארי פוטר? המו"לים מחליטים מה שמוכר, זה מה שמעניין אותם. אז אם משהו מוכר, אז אפילו יכולים לעשות שתי כריכות. כריכה אחת שהיא מיועדת לנוער וכריכה אחת למבוגרים, כדי שמישהו לא יתפדח לקרוא את זה ברכבת התחתית. זה ככה, לפחות בחו"ל זה ככה. פעם יוצפים במעטפות חומות כל מיני ספרים שאנשים לא רצו שיראו אותם בכלל. אז זה גם לוקח כך. הבנתי, אז זה ילדים ונוער. כל המקרים האלה. כן, אבל הרוב האוסף שלנו, נגיד ככה, הוא הספרים שהאיור הוא דומיננטי. יכול להיות נובלות גרפיות למבוגרים, שיש בהם המון איור. ואת עוסקת באיור חוץ מאשר במוזיאון, גם בהקשרים אחרים? כן, זאת אומרת, אני מלמדת תולדות האיור, תולדות איור ספרי ילדים, ועוצרת תערוכות בנושא. והשאלה האחרונה, לגבי החומרים, זה הכל תמיד נייר וקרטון, או יש כבר מדיים חדשים של ספרים? יש לנו ספרים בכל מיני צורות. נייר זה הרוב, אפשר להגיד. אני מנסה עכשיו, יש לי ספרי ברייל יכולים להיות מחומר אחר, אבל הרוב זה עדיין נייר. כן. ויש תקווה לספרי נייר לעתיד? זה בכלל לא נעלם לשום מקום. לגבי ילדים לפחות. לא, במיוחד לגבי הספרים שאותנו מעניינים. ספרי ילדים שבהם הספר הוא חפץ אומנותי. עוד שאלה סקרנית. שיש לו פוטנציאל אומנותי. מה עם ספרים בעולם החרדי? זה עולם בפני עצמו, עם חוקים משלו והגדרות משלו, ועם הרבה פעמים ספרים במגזר החרדי יש להם בכלל למינציה או כאלה דברים פרקטיים מאוד, אבל זה די נפרד, זאת אומרת זה עולם מאוד מאוד הרמטי. ואתם אבל מטפלים בו מן הסתם. אם היינו יכולים לקבל יותר הייתי שמחה. איך הספרים מגיעים לפה מתוך יוזמה אישית של האנשים? אנחנו עושים פרס, יש לנו פרס לאיור, יש לנו אותו יותר מ-30 שנה, אז ככה רוב הספרים שיוצאים בישראל מגיעים אלינו דרך הפרס. ספרים חרדים פחות. שאלתי המון שאלות, זה ממש חדש לי בהשוואה לגלריות אחרות שכבר היינו פה בכל הפעמים הקודמות, אז בואו נעבור לעניין שלנו עכשיו. אנחנו רוצים לדבר קצת על חמורים ועל אתונות באיורים של ספרי ילדים. כן. ישראלים מן הסתם. גם וגם. לא רק ישראלים. ונראה לידך כבר ערימה מאוד מכובדת של ספרים. אז אתן לך להוביל ברגע זה, מה את רוצה לומר לי בתור התחלה על איורי חמורים ואתונות בספרי ילדים, ומשם נלך קדימה, רק תזכרי שאני צריך לומר עוד משהו על האתון של בלעם. זהו. ועל חמורים בכלל, כן. בספרות ההגדה של חז"ל, כי אני מביא מדרשים כאלה אלה, אבל הייתי רוצה לראות איך זה ישתלב בדברים שלפנייך. אני רואה הראשון מהם זה ספר שהוקדש לנושא שלנו. כן, זה דווקא ספר שהוא כולו רק על חמורים חמוריות, שכתבו יעקב שביט ויהודה ריינהרץ, שהוא מביא המון דוגמאות כל העולם בעצם של התרבות, גם אומנות וגם איור, אבל היות וקראתי קצת ממנו לקראת המפגש, אז אני מרגישה שבאמת זה מחקר מאוד מאוד יסודי ומאוד מקיף על הוויזואליה של החמור. זאת מטאפורה בעצם, מטאפורה מאוד מאוד מורכבת. גם הסיפור שאתה סיפרת עליו והקראת אותו, הוא מראה שהחמור יש לו איזה טוויסט, אנחנו חושבים שהוא משהו, הוא נכנס בתור איזשהו טייפקאסט של משהו טיפש, או משהו משהו שמתעללים בו, אבל התפנית הדרמטית של הסיפור הרבה פעמים זה העובדה שהוא לא כזה. והלא כזה, מה מחכה בצד השני של החמוריות, זה מאוד מאוד מעניין. למה משווים את החמור, איך החמור הוא דמות מורכבת, ולפעמים שיש בה חוכמה בלתי רגילה ואנושיות, זה ממש כבר בסיפור שאתה הקראת, וגם בדוגמאות שיש לנו כאן. אז מה מכל הרומה הגדולה הזאת אנחנו נפתח פתח לדיון באיורי חמורים בספרי ילדים? אני אגיד שיש באמת המון דוגמאות לחמורים,
גם ספרות בינלאומית וגם ספרות ישראלית, ומכיוון שאנחנו באמת בספריית האיור, אז בחרתי יותר להתמקד בספרים שבהם הדמות המאוירת יש לה איזשהו משנה, זאת אומרת חשיבות מאוד מאוד גדולה, וגוטמן זה דוגמה טובה להתחיל איתו. הוא מאוד מאוד אהב חמורים, יש בהרבה יצירות של גוטמן חמורים, וגם גוטמן הוא חשוב בהקשר של הספרייה הזו, כי הוא גם כותב וגם מצייר. אני רק אזכיר בקצרה, ותכף נתמקד דווקא בספר אחר, אבל באמת הרפתקאותיו של חמור שכולו תכלת, החמור מופיע ונעלם מתוך הסיפור בהמון המון קטעים של הסיפור, והוא באמת דמות שככה היא טריגר להמון המון דברים בעלילה, דברים כמו שגם קצת הזכרת בסיפור שלך, דברים שהם מצחיקים, שהם מגוחכים, שהם הומוריסטים, שהם אבסורדים, כי באמת הדמות שלו היא בתחילתה דמות שלילית, אבל הייתי רוצה דווקא יותר להזכיר איזשהו חמור מספר שגוטמן כתב בעצמו, ששמו עיר קטנה ואנשים במעט, סיפורים על ראשיתה של אחוזת בית, היא תל אביב, מסופרים ומצוירים בידי נחום גוטמן. שזה חוויות ילדותו מן הסתם. כן, ויש הרבה דוגמאות של חמורים גם בתוך הספר הזה, אבל אני אתמקד רק באמת בשלב ראשון בדוגמה אחת, וחשוב לי להדגיש באמת את התמהיל, את החיבור בין טקסט לתמונה בעניין הזה. אני מקריאה ממש פסקה על החמור הלבן שרוכב עליו דוקטור חיסין, וזה קשור גם באמת לתמונה הזאת שתיארת את הפרשה, כמו סרטטת התמונה גם, שבו אנחנו ממש, מי ששומע את המילים, גם בלי שיש איור, הוא מדמיין את הדמות של אותו קוסם רוכב על החמור שלו. את המשעול ואת המלאך, ודאי, זה מאוד ציורי. בדיוק, והתמונה הזאת של האדם רוכב על חמור, היא התמונה הראשונית, אני חושבת שאפשר להתחיל איתה, כי החמורים היו שם, גם כבהמת מסע וגם חיית מחמד, גם אפילו הסיפור הזה מראה את הקשר האינטימי, כמו שאתה אמרת בין... אתה עוד תראי איזה אינטימיות חז"ל מגיעים לגבי החמור, האתון של בלעם, האוזניים תצילנה, ועוד נגיע לזה. אז אנחנו אולי אחר כך נדבר בנפרד על חמורים, אבל נתחיל מחמורים ובני אדם, נגיד את זה ככה. אז החמור הזה רוכב עליו דוקטור חיסין. חמור לבן. את פני הדוקטור חיסין קיבלנו כולנו תמיד בחיבה רבה ובסבר פנים יפות. היה זה אדם חביב, צנום, רוחש טובה, אוהב בדיחה ומביא עמו תמיד רוח טובה. חובש כובע שעם, עבה שוליים, ולובש מעיל דרכים לבן שמשתרך על שוקי החמור. שימו לב שכבר בפסקה הראשונה גוטמן מחבר לנו גם במילים שהוא כותב את החמור עם הבן אדם. כחלק. כן, כחלק. כשהיה רוכב על חמורו עם ימה של יפו, הייתה השמשייה שלו שהייתה לבנה מבחוץ, מבהיקה כמפרס על הים הכחול, או שדמתה לכדור פורח. המקטרת שלו זזה מפיו הייתה מעלה עשן תמיד, וגם מעל ראשו הלבן של החמור. מתוך הצל הירוק של השמשייה מבפנים, היו ממצמצות עיניו הנבונות של הרופא, מבעד לזכוכית משקפיים עבות כחתיכות קרח. מאחוריו היה מטלטל החמור את זנבו בקצב, כדי לגרש את הזבובים. הנה, דמות חביבה זו, שהיה בה תרכובת של מערב ומזרח, של אדם, אונייה, כדור פורח, רכבת ובהמה, באה ונעצרה ליד תעלת המריבה. לא ניכנס למריבה, אבל אני רוצה ומה שיפה זה שבאמת אפשר גם לראות בספר, שגוטמן מחבר לפסקה הזאת איור של דוקטור חיסין עם החמור הלבן. וכמו שאני חושבת שיש משהו מאוד אינטואיטיבי בלשמוע מילים ואז לדמיין תמונה ואחר כך לראות את התמונה. וזו שאלה מאוד מאוד מעניינת למה גוטמן מתאר פעמיים את החמור ואת הדוקטור. הוא עושה את זה גם מקדימה וגם מאחורה. מה אתה חושב? למה זה ככה? תפסת אותי עם שאלה שאני בכלל לא מסוגל להבין. לא, כי אנחנו לא תמיד, גם במקרא, כשהטקסט חוזר על עצמו 3 פעמים, נכון? נכון. יש סיבה מסוימת, וגם זה מאוד יוצא דופן באיור שחוזרים על משהו, וגם זה לא הפעמיים יחידות, יש הדמות של החמור, היא חוזרת גם כשגוטמן הוא טוב מאוד בלצייר את תל אביב מרחוק. אנחנו כולנו מכירים את התיאורים שלו של תל אביב ממעוף הציפור, שדרך אגב הם שגויים גיאוגרפית לחלוטין, נכון. והם ממש כמו דמות של מספר. אז גם כשהוא מתאר את כל הסצנה מרחוק, הוא מתאר בקטן את דוקטור חיסין עם החמור כאיזושהי צללית קטנה. ושיירה של חמורים נכנסת בשערי. ושיירה של חמורים נכנסת, אבל אפילו הדמות הזאת, אנחנו רואים אותה, כמו בסיפור המקראי, 3 פעמים מופיעה. פעם אחת מרחוק, פעם אחת מקדימה, פעם אחת מאחורה. ובעצם, אני חושבת לפחות שהיתרון שלו ככותב ומאייר,
הוא בעצם בורא לנו תמונה מאוד מאוד שלמה, גם במילים, אבל גם בתמונות. הוא מוודא שאנחנו נראה את הדבר מכמה זוויות, גם מקדימה, גם מאחורה, וגם מרחוק, גם בקטן. וככה הוא בעצם מכניס לנו את זה לכמה פרספקטיבות בו זמנית בראש. באותה מידה, גם כשאני בעיניי, יש כאן גם איזשהו עומק ספרותי, האופן שבו הוא מסכם את זה, שהוא אומר שזו דמות שיש בה תרכובת של מערב ומזרח, כי באמת הדוקטור הוא ייצוג מובהק של המערב, עם התלבושת שלו ועם הכובע שלו ועם השמשייה שלו ועם הכל. אדם, אונייה, כדור פורח, רכבת ובהמה, והחמור הוא באמת הניואנס של המזרח שנכנס פה ומלווה אותו ככה, והוא חלק ממנו. והתמהיל הזה של החמור והאדם הוא איזה תמהיל של שלמות, של השלמה, אפשר להגיד, של מזרח ומערב, הוא מאוד יוצא דופן. כשמקריאים את זה למישהו, הוא גם מסתכל בתמונות. כן. גם מי שקורא למעשה. אבל כן. זה גם מיועד בעצם לשתי רמות של קורא. כן. כזה שרק יכול להביט בתמונות, ונהנה מהן, וזה שגם יכול לשמוע את הדברים עצמם. נכון. זאת אומרת שהאיור המילה הכתובה והציור משלימים זה כן. למעשה לדבר אחד. אחד הדברים המעניינים אצל גוטמן זה באמת לראות איפה בטקסט שלו הוא מתייחס לתמונות. ממש ולמה מכניס את חמור זה. לבן? אני לא יודעת, נראה לי שזה החמור שהיה לו. אתה תגיד. אני אוסיף לך מה שאני יודע על חמור לבן. כן. רציתי להגיע לזה מאוחר הרבה יותר, אבל כולנו יודעים שהמשיח יגיע נכון. על חמור לבן, דווקא. למה על חמור לבן? האמת שזו שאלה מאוד מביכה, כי היא לא נמצאה תשובה, אבל הפעם היחידה שנזכרות אתונות צחורות. בשירת דבורה היא מזכירה אנשים שרוכבים על אתונות צחורות. אז יכול להיות שכאן יש לי פעם ראשונה תיאור של צבע, של איזה אתון כלשהי, אולי בעקבות זאת הניחו שהאתון שעליה יבוא המשיח, הוא מדבר מיד גם על ישוע, בכניסתו לירושלים על חמור, זה נושא מאוד מאוד רחב, חייב להיות בעל ייחוד, כי חמור לבן זה דבר די נדיר. בדרך כלל חמורים כולם הם חומים, הם קהים וכיוצא בזה, אז יכול להיות שהחמור הלבן שהוא מביא אותו כאן, הוא רוצה באמת להדגיש משהו מלכותי, לא משהו רגיל, וכמו אלגנטי מאוד, כן, חמור כגון החמור הזה, והוא בוודאי מצער אותו לחיוב. יש לגוטמן עוד חמורים? כן, הרבה, אולי נתקדם טיפה. יש לו עוד חמורים, נגיד בשירי ילדים מאוד ידועים. זה למשל ספר שירים מאוד ידוע של אנדה אמיר, ויש פה כמה חמורים. יש שיחת חמורים, ויש, אני חושבת שזה איור די מפורסם, של החמור בנעליים, שמלווה שיר. נקרא אותו? בבקשה. שכחה ילדה נעליים על שפת הים. עבר חמור קטן, מצא, נעל אותן. אך לחמור 4 רגליים, ולילדה רק 2. אץ רץ חמור בכל העיר, למצוא עוד זוג נעליים. וילדים אחריו בשיר, חמור, חמורותיים. נחמד, וזה התמונה, זה גוטמן. כן, זה ממש גוטמן. וכמובן שפת ים ואונייה, כמו שצריך להיות בתל אביב. כן, ונעליים אדומות. אגב, חמור חמורותיים, זה אחד הפסוקים שרציתי להזכיר, זה סיפור שמשון. של מצא לחי של חמור, ובלחי החמור הרג 1,000 פלישתים, ואז הוא אמר חמור חמורתיים, בלחי החמור הרגתי משהו מעין זה. יש פה רמיזות לסיפורים מקראיים. בוודאי. כן, ובהחלט אני חושב שהאיור הוא יפה ביוחד. מה את לומדת מן האיור הזה? הוא חמור שמח, נכון? הוא מחייך? הוא חמור בעיקר בתנועה. זה מה שאני חושבת שזה מה שגוטמן מנסה פה להעביר בסצנה, זה את הדינמיות של הסיפור שהוא במרוצה של החמור והבריחה של החמור, כמובן עם הנעליים, אבל גם תוך כדי נהירה. אבל קצת יפו שם אני רואה ברקע, וקצת נמל תל אביב, וקצת איזה מישהי מסתכלת. זה מה שנקרא משירים אחרים. הוא עשה את כל האיורים לכל הספר. יש כאן גם שיחת חמורים. אתה רוצה גם את זה להקריא? אם זה שיר יפה, אני מצטער שהילדות שלי לא דילגה על כל הדברים. שירת חמורים, מאת אנדה, כן. ידידי החמור, על מה תתעצב? על מה התעצב? לא אדע היטב. ודאי כי נשרה שערה מזנבי, והיה קרח ממש כמו אבי, או אולי לפי שאני כבר בן 6, והכל חושבים אותי לטיפש. אל נא תתעצב, הם טועים כולם. הנך ידידי ואתה חכם. באמת, זה שחושבים שחמור בהמה לא נבונה, זה לא נכון. נכון. אני חושב שמה שאני למדתי, שחמור הוא בעל חיים נבון יותר מאשר הסוס, למשל. למרות שהסוס הוא מלא גאווה מלכותית, מסתבר שהסוס חכם פחות מאשר החמור, ויש לי כמה וכמה סיפורים על חמורים חכמים, אם תרשי לי רגע לספר אותם, לפני שנחזור לאתון של בלעם ודבר בגנותה קצת. גם אני אשמח על החמור והסוס. כדאי לך לשמוע סיפורים נחמדים. קודם כל צריך להבין, בתקופת חז"ל, שאני עוסק בה, תקופת המדרש, רכבו על חמורים. סוסים היה העניין של המלכות הזרה. נאמר, החיילים הרומאים הם היו בארץ, רכבו על סוסים.
האנשים הפשוטים רכבו על חמורים. יש הרבה מאוד סיפורים על חמורים, אחד מהם, שאני אוהב במיוחד, הוא סיפור על רבי יוסי מן יוקרת, אדם בשם רבי יוסי מיישוב בשם יוקרת, היה לו חמור אחד. שהיו סוחרים אותו כל היום, הוא היה מזכיר את החמור, כמו שמזכירים רכב ליום שלם, היו משגרים את השכר על גבו, והוא מביא לבעליו. אנשים לקחו את החמור בסחירות, בסוף היום שמו עליו את התשלום, והחמור הביא את התשלום לסישובי הביתה. החמור חזר הביתה. ואם הותירו, נתנו יותר מדי, או פחתו, לא זז ממקומו. החמור לא הסכים לזוז, אלא אם מקבל את הסכום המדויק. לא פחות, כי אז מרמים את הבעלים, אבל גם לא יותר, כי זה פוגע בסוחר. פעם אחת נשכחו עליו זוג של סנדלים, ולא זז ממקומו עד שנטלום מעליו. החכם הוא לא טיפש. החכם הוא חיה חכמה, והיא במקרה זה דומה לבעלה. החכם ברגע זה, כן, הרבי יוסי בן יוקרת, או איש שעושה מעשה צדקה, איש של חסד, החמור שלו, או האתון שלו, היא כמותו, שנאמר, יודע צדיק נפש בהמתו, עוד נחזור לדבר הזה, סיפור אחד, ועוד סיפור אחד, אחר כך נחזור לחמורים שלו, ממש לא חמור טיפשה או טיפש, כן, חמור זה גם אתון לפעמים. ספרות חז"ל מדברים על אתון כזכר ונקבה, וחמור זה זכר ונקבה. חמור, יש סיפור על רבי פנחס בן יאיר. הוא היה מן האנשים החסידים הגדולים ביותר, הוא היה מקפיד על התנהגות אנושית בלתי רגילה, היה לו חמור, ופעם הוא נזדמן לפונדק אחד. בדרכו בפונדק הוא הולך לאכול, וחמור מבינים את החמור לאכול מן המספוא. הטילו שעורים לחמורתו, חמורה שלו, לא אכל. נתנו לו שעורים והחמור לא אכל. חשבו שאולי זה מלוכלך או משהו, חבטו אותם, כלומר עיקו קצת על השעורים שהלכלוך ירד, לא אכל. נקרו אותם, הוציאו אחד את כל החצצים, דברים כאלה, לא אכלה. חמור לא אוכל. זה נסיכה ועדשה. הלכו ואמרו לו, החמור לא אוכלת. אמר להם, אולי זה אוכל שלא הפרישו ממנו מעשרות. הפרישו מעשרות והיא אכלה. תראי איך החמור הזה חש בחושו, שזה המצוות. אוכל שהמצוות לא קוימו בו. דרך אגב, אפשר לתת לחמור אוכל שלא הופרש ממנו מעשר. אבל החמור של רבי פנחס בן יאיר איננה חמור ככל החמורים, או כל האתונות, ואז הוא אמר, ענייה זו, מסכנה זו, הולכת לעשות רצון קונה, היא הולכת יחד איתי לקיים מצוות, ואתם מאכילים אותה, אין אוכל לא מוכן, זה נקרא תבל. הנה לך סיפור על אינטימיות, דיברנו על אינטימיות בין חמור לבין בעליו, נראה כאלה עוד גם בהמשך, באמת בסיפורים שמכיר חמור, הוא לא טיפש, גם האתון של בלעם, טיפשה היא לא, אבל הוא חשב שהיא בהמה רגילה, וחשב להכות אותה, ובזה יצא ידי חובה. אני חושבת שזה מעניין, אני באמת חשבתי על זה, קראתי את זה בספר שדיברתי עליו קודם, על חמוריות של יעקב שביט, על העניין הזה של החמור והסוס, שלפחות נגיד בתרבות המערבית אפשר להגיד, שאני מכירה גם בספרי ילדים, אז ההשוואה הזאת היא בלתי נמנעת. יש המון דוגמאות לזה, אני בחרתי רק דוגמה אחת, יחסית מוכרת, של דון קישוט. אבל שים לב שגם בה יש את המורכבות הזאת, זאת אומרת, לדון קישוט באמת יש סוס, ולסנצ'ו פנצ'ה יש את החמור. וזה איור של מאייר שלנו, זאת אומרת, יש פה באוסף דברים מאוד יפים שלו, שמו וולטר קריין, הוא מאייר של ה-Arts and Crafts, והוא אחד היוצרים החשובים ביותר, מבחינת ההתהוות של הספר המעוצב. בדורנו? לא, הכל זה סביב 1900 משהו יצר, והוא באמת היה גם מעצב של ספרי ילדים, וגם יצר את התכנים ואת האיורים, אבל במובן הזה הוא כאן מבטא איזשהו אייקון, של באמת, הוא הולך לפי הסיפור של סרוונטס, כן? לדון קישוט באמת היה את הסוס, ולסנצ'ו פנצ'ה היה את החמור. אבל מה שמעניין זה שדון קישוט בעצמו, הוא, איך אנחנו אומרים? לא 100. זאת אומרת, הוא גם ככה שוגה בחזיונות, ודווקא עוד פעם, סנצ'ו פנצ'ה נראה פחות, אבל הוא בעצם זה שעם רגליים הקרקע ומבין, ויחד איתו החמור שלו שמזוהה איתו. זאת אומרת, מצד אחד יש לנו שירים כמו שכולנו מכירים, רוץ בן סוסי, רוץ עוד ההר, כן? עם האיורים שמלווים את זה, אבל מצד שני באמת הדמות של החמור היא דמות שהיא מביאה הרבה יותר פלפל ועניין לתוך הסיפורים, ובעיקר באמת החוכמה שלה, קודם דיברנו על גוטמן,
שכותב ומאייר לעצמו, אבל יש גם דוגמאות מצוינות של יוצרים שפועלים בשיתוף פעולה. גם לגוטמן יש הרבה חמורים, גם לאה גולדברג הייתה מוקפת חמורים. זה באמת ספר שממש נקרא החמור החכם, שהוא שיתוף פעולה בינה לבין אריה נבון. הם שיתפו פעולה בהרבה מקרים. אני חושבת שהשיתוף פעולה ביניהם אפשר לראות אותו אפילו בדף כותרת הזה. אתה רואה שכתוב כאן החמור החכם באמת, אבל זה מעניין לראות שיש פה את השילוב הזה, שהאייקון של החמור הוא נכנס בין המילים. וזה דוגמה שנראית קטנה, ואולי במבט ראשון אפילו לא שמים לב אליה, אבל זה מראה באמת את התמהיל ואת החזק שיש כאן בין מילים לתמונות, בין שניהם כיוצרים. ובאמת זה לא כל כך היה ברור מי מתחיל את המהלך ומי מסיים אצל שניהם. זאת אומרת, זה היה הרבה פעמים באמת דיאלוג שהם עשו ביניהם. למשל, השיר שפותח את זה, הוא שיר שמורכב מ3 איורים על החמור החכם, אולי תקריא אתה? כבוד גדול לי. ציור הראשון, החמור שלנו כועס מאוד, כאשר בעליו מרביץ לו מכות. זה לא החרוז הכי טוב בעולם, אבל זה חרוז לילדים. 2. רגע, שנייה, לא להעליב. זה חרוז שמסתכל גם על התמונה. הוא בא עם התמונות, ותחשוב שהיא צריכה לעשות חרוזים, זאת אומרת, לחרוז חרוזים שמתאימים לתמונות. יש פה באמת היררכיה שהיא לא, כשהטקסט בא ראשון, היא יודעת לכתוב חרוזים, נכון? אנחנו יודעים שהיא יודעת. אבל פה היא באמת אולי מתפשרת בחרוזים במעט, כדי להתאים את עצמה לתמונות. אני מבקש את תמיכתה של לאה גולדברג. ואת של הילדים. הילדים דורשים חרוזים טובים. משוררת מעולה. על כן הוא ממציא המצאה מוזרה, על גבו המוכה הוא מניח מראה. ואחרון אחרון, רואה האדם את עצמו ונבהל. לחקות את עצמי? לא, זאת לא אוכל. אז החמור עושה פה פטנט בעצם לבעלים, ומראה את חוכמתו יותר. זאת אומרת, הוא זה שמוציא את המראה, ואז באמת הוא לא יכול להרביץ לו, כמו שבסיפור שלך הוא כן הרביץ לו. זה נקרא החמור החכם. נכון, זה באמת החמור החכם. יש כאן עוד דוגמה שהיא מתאימה למוזיאון, על החמור הצייר. החמור הצייר. יש פה 4 יחידות. 1. יש לחמור עיפרון ונייר, אך מה על אותו הנייר יצויר? יוצא החמור עם כליו לטייל, השמש זורחת, באחו אין צל. 3. עומד החמור ומביט מולו, על דף הנייר משתרע צילו. והוא על הצל מצייר ורושם, הנה התמונה, ולמטה השם. נחמד. אז זה סיפור קטן, זה לא עכשיו יוליסס, כן? זה משהו קטן. והרעיון הוא שגם זה מלמד ילדים לקרוא ולהתבונן גם על מילים וגם על תמונות, והוא מפרק את זה להתחלה, אמצע וסוף. במקרה הזה אני חושבת שמה שיפה, ואצל לאה גולדברג ואריה נבון רואים את זה תמיד, זאת אומרת, נבון יש לו קו, הוא קו של קריקטוריסט, והקריקטוריסט הוא לא סתם מצייר, הוא מצייר עם ביקורת, מצייר עם סטירה, נכון. וכאן הוא בעצם, הוא לועג לעולם האמנות. אם החמור יודע לצייר, אז כל אחד יכול לצייר, וגם האקט שהוא מצייר, הוא מצייר בעצם רק את הצללית של עצמו, והנה הוא חותם וזה כבר יצירת אמנות. יש פה בעצם, זה נראה סיפור מאוד מאוד קטן, אבל בעצם יש בו פאנץ' גם לגדולים וגם לקטנים, והכל באמת בחרוזים מאוד פשוטים ומאוד מאוד קצרים, אבל הוא מפתח מה שאנחנו קוראים גם את משך הקשב של הילד, וגם את יכולת ההתבוננות שלו לדברים. ובתור מי שעוסקת באיור, החלוקה של הדף בצורה הזאת היא משמעותית? פה קצת קשה לדעת, כי זה עימוד שנעשה הרבה פעמים אחר כך. יצר באמת בווינייטות, והרבה פעמים זה נורא כיף לראות את האיורים שלו מקרוב, כי הוא עושה תיקונים על הדרך. לא בטוח, זאת אומרת, זה לא, העניין הוא שישמר הסדר ושיהיה ברור איך אתה קורא, ומה שמעניין פה זה שהיחס בין טקסט לתמונה הוא שיש כאן איזשהו מרווח. זאת אומרת, אם כתוב יש לך חמור עיפרון ונייר, החמא אותו על הנייר יצויר, רואים אותו חושב והדף עדיין ריק, כן? ואז רואים את הפעולה, וזה בהחלט נמשך. מעניין אם מישהו שלא קורא את הטקסט יכול לפנח לבד את הסיפור בהסתכלות בתמונות. אז זה בנוי לזה שילדים, בפירוש, יש כאן מספיק דברים שקורים מבחינתם, שהם יכולים להסתכל על זה גם לבד, והם יבקשו שיקראו להם. זאת אומרת, עבור ילדים, האיורים הם יצירת האמנות הראשונה שבעצם הם נחשפים אליה, ולכן היא חשובה שהיא תהיה איכותית, ושההחתמה תהיה משמעותית וטובה. אבל הרבה פעמים אנחנו רואים את הדבר הזה שהמבוגרים אין להם כוח. אין להם כוח. והילד אומר, רגע, בואי תקרא לי עוד פעם, אני רוצה לשמוע עוד פעם, כי מבחינת זה כבר העולם שלי, כן. החוויה של הילד היא חוויה שהוא בפעם הראשונה, לפעמים הטקסט הוא מנגינה,
הוא לא ממש נכנס לעומקם של דברים ולא אמור, הוא חווה את זה כאיזשהו משהו גם טוטלי, ההקראה היא מוזיקלית, התמונות הן חיות, אין כזאת הפרדה בין מציאות לחיים בעצם, וזה מאוד מאוד חי עבורו. אבל הדמות הזאת של החמור עם הטוויסט, אפשר, אולי תרצה להמשיך בעוד סיפור? כן, סיפורים רבים כאלה, כן. אבל שוב, הם מגלים באמת איזה יחד מסוים של אינטימיות בין החכם לבין החמור שרוכב עליו. וכבר הזכרתי פסוק אחד שיכול לשמש כבסיס, זה יודע צדיק נפש בהמתו. הוא מכיר את החיה, הוא אומנם רוכב עליה, אומנם הוא לא פעם מכה אותה, אבל עדיין, וגם מצד שני ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, גם החמור יש לו זיקה אל בעליו. בעולם הקדום, אולי גם בעולם היום, בעלי חיים ובני אדם, אני שופע הרבה בתוכניות טלוויזיה של וטרינרים ואחרים, אתה רואה לפעמים אדם בוכה בכי מר שהיונה שלו, התרנגולת שלו עומדת למות, כביכול, ואומרים זה בן משפחה מבחינתי, כלומר, איזה מין אינטימיות די גדולה, ויש כאלה סיפורים באמת במקומות, ותראי סיפור אחד טיפה יותר ארוך. בעלי חיים נותנים אהבה ללא תנאי. אין על זה. בני אדם לא יודעים לעשות כזה דבר. אז תראי את הסיפור הבא על חמורו של רבי חנינא בן דוסה. עוד אחד מהחכמים המצטיינים בהתנהגות חסידית מופלגת ביחסים בין אדם לחברו. מעשה בחמורו של רבי חנינא בן דוסה שגנבוה ליסטים. גנבו את השודדים. אגב, צריך לומר ליסטיס, זו המילה הנכונה, זו המילה היוונית. אנחנו אומרים ליסטים כי מישהו פעם החליף סמך במם והפך ליסטים. שיהיה כך. גנבו את הליסטים, וחפשו אותה בחצר, את החמור, והניחו לו תבן ושעורים ומים, ולא היה אוכל ושותה. החמור הזאת בשבי, או החמור הזה בשבי, סירב לאכול ולשתות. החמור השני שלנו שלא אוכל. אמרו, למה אנו מניחים אותו שימות ויבאיש לנו את החצר? עמדו, פתחו לו את הדלת, והוציאו. החמור הזה, או האתון הזה, הייתה נוהקת והולכת, עד שהגיעה אצל רבי חנינא בן דוסה. היא חוזרת הביתה, יודעת את הדרך ממקום שהייתה אל ביתו. עכשיו שימי לב, כיוון שהגיע אצלו, שמע בנו את קולה. אמר לו הבן, אבא, דומה שזה קולה של כל בהמתנו. כלומר, גם זיהו את אני לא יודע, אם בעלי כלבים מזהים את הנביחה של הכלב שלהם, אני לא יודע, אני בתור אחד שפוחד מכלבים, אני לא יודע. אם בעלי כלבים מזהים את הקול של ודאי בעלי יונים לא יזהו את היונה הפרטית שלהם, אולי כן, אינני יודע, אל תגידי לי כך. דומה קולה לכל בהמתנו. ואז אומר רבי חנינא, מבלי שהוא רואה את החמור, אמר לו, בני, פתח לה את הדלת, שכבר מתה ברעב. אני יודע שהיא רעבה, אני יודע שהיא לא אכלה אצל מישהו אחר, פתח לה את הדלת. עמד ופתח לה את הדלת, והניח לה תבן ושעורים ומים, והייתה אוכלת ושותה. מה שיפה בסיפור הזה לדעתי, שרבי חנינא לא צריך לראות את האתון או החמור כדי לדעת שהיא לא אכלה אצל מישהו אחר, כי אצל שודדים האוכל גזול, היא לא תאכל מגזולים, היא תמות מרעב ולא תאכל שם. כמו שהחמור האחר לא יחזור הביתה עם סנדלים שלא שייכים לו, וכמו שהאחר לא יאכל אוכל שהוא לא עבר את המעשר. כלומר, זה סיפורים מאוד אינטימיים על בעלי חיים והחמורים שבמקרה זה. אני חושבת שזה גם סיפורים יחסית מודרניים, כי במובן הזה אפשר לקחת אותם לאיזושהי פרשנות מודרנית. היום מדובר הרבה על חמלה, חמלה למישהו שהוא אין לו קול, שהוא לא יכול לדבר. והרבה פעמים אני שומעת אנשים שמדברים על זכויות של בעלי חיים, מדברים על זה שהם צריכים לתת קול למי שאין לו קול. והסיפורים האלה, על אף שהם סיפורים מאוד עתיקים, הם מראים, אני חושבת שהם מראים את החמלה של בני אדם כלפי החיות חסרות הישע, ואת רמת ההיכרות העמוקה שלהם עם החיות האלה. אבל הבטחנו משהו לדבר בגנותה של האתון של בלעם. כלומר, צריך בכל זאת לומר משהו. המעניין הוא שיותר משחז"ל במדרשים עוסקים בגנותה של החמור, הם רוצים לפגוע בכבודו של בלעם. כי מצד אחד קשה להם להאמין שאלוהים התגלה אל גוי, שם מעבר לפרט, ושם נבואה בפיו, והביא אותו לארץ וכו'. לכן יש מגמה ברורה להשחיר את דמותו של בלעם בספרות ההגדה של חז"ל. לא במקרא. במקרא הוא נחשב כמי שאלוהים התגלה אליו ונתן בפיו נבואות. על ספרות ההגדה של חז"ל, התפיסה התהפכה, ומנסים גם לתאר אותו באופן שלילי. אני קורא לך כמה מדרשים שקשורים למפגש הזה שאנחנו פגשנו. דבר ראשון, אומר המדרש עליו, את בהמתו הוא לא הבין, והוא רוצה להבין את מה האלוהים עושה, כן, זה כבר ראינו. אתה מדבר בכלל על הבנת דעת עליון, מי אתה, אפילו בהמה פשוטה אינך יכול להבין, אבל אז מתחיל דיון מעניין בין בלעם לבין הפרה, לבין האתון שלו, כאשר היא אומרת לו, הלא אנוכי אתונך,
אשר רכבת עליי מאודך עד היום הזה, ההסכן הסכנתי לעשות לך. הוא אומר לו, והמדרש אומר כך, היא אומרת לו, הלא אני אתונך, אתה זוכר, אני לא פעם ראשונה שאתה פוגש איתה, כבר יודעתי מימים רבים. אשר רכבת עליי זה לא פעם אחת ולא פעם שנייה, מאודך עד היום הזה. ואז בא הדבר הנורא, לגבי המילים, הסכן הסכנתי, מקשרים את זה למילה סוכנת, שנזכרת בקשר לסיפור האישה אבישג השונמית, שהובאה לדוד כדי לחמם אותו, משום שהיה לו קר לו בזקנתו, והייתה לו לסוכנת, כלומר שכבה בחיקו. האתון אומרת, הסכן הסכנתי, השורש הזה מזכיר את המילה סוכנת, ואז אומרת לו הבהמה, אתה זוכר? אני עושה לך מעשה אישוד בלילה. כלומר, מאשימים את בלעם במה שנקרא בעברית פשוטה, משכב בהמה. הוא לא רק נביא שלא מילא את תפקידו, הוא לא רק אדם שהוא רץ אחרי הכסף, אלא הוא גם חי חיים משונים מאוד עם הבהמה שלו, וכאן מציגים את היחסים ביניהם באופן מאוד מאוד שלילי, אבל אולי לא האתון כל כך חשובה כאן כמו בלעם, שרוצים להציג אותו באור מאוד שלילי. ולמה? משום שבספרות חז"ל, וזה נושא להרצאה אחרת, אורנה, ואני רק רוצה להזכיר אותה למי שמתקשה, בלעם כנראה הצטייר להם כמקדם דמויות היסטוריות בנות זמנם, אולי במיוחד מחולל הנצרות, שהוא לכאורה בעל זיקה לאלוהות, ויחד עם זה הוא מעל בתפקידו, לא שהאשימו אותו במעשה כזה נורא, אבל יש ראיות, וזו הרצאה אחרת, שכאשר מדברים על בלעם, לא פעם רואים לנגד עיניהם מישהו אחר. פרפיגורציה? פרפיגורציה, שבה, כן, זו מילה שמשתמשים פה הרבה מאוד שעוסקים בו. באמנות, שלומדים תולדות האמנות, זו מילה חשובה. כבר הזכרנו את זה כמה וכמה פעמים, בכמה וכמה הרצאות, פרפיגורציה. אפשר להגיד רמז מטרים. רמז מטרים, זה בספרות. התרמה, פרפיגורציה, זה נכון. אני לא רוצה להרחיב בדבר, אבל הרעיון שבלעם והבהמה קיומו יחסים שבין אדם לבין בהמה, יחסים לא נורמליים, זה דבר שלא מוסיף כבוד גדול לסיפור הזה שלנו, אבל מחריף את הביקורת כלפי בלעם והצגתו באור שלילי ביותר. אני חושבת שזה נורא מעניין היחסים שנהיים בין אנשים לבין חמורים בהקשר הזה. זאת אומרת שככל שאתה אומר שהביקורתיות כלפי בלעם יותר גדולה, בעצם בדרך החשיבה האנושית היא נורא בינארית, כלבים וחתולים, שחור ולבן. אז ככל שהביקורתיות על בלעם עולה, אז בעצם החמור הולך ומקבל מקום יותר ויותר טוב, יותר אנושי, יותר מועדף. וזה לדעתי הנקודה מאוד מאוד מעניינת שחוזרת על עצמה גם בספרות ילדים בהמון מקומות. זאת אומרת, זה יכול להיות באמת בקטנה, כמו שראינו עם הנעליים, כן? כאיזשהו משהו, בסך הכל איזשהו סימבול קטן. אבל המקומות המעניינים שנכנסים באמת יותר לעומק הדברים, הם מקומות שבהם אנחנו רואים באמת איזושהי אנושיות של החמור. אני מבקשת להביא עוד ספר שקשור ללאה גולדברג, כמו שאמרתי, אבל הוא קשור לאותה פעולה, פה דווקא רואים רק חתולים. ספר קצת, הוא יותר עתיק וותיק, אבל הוא נקרא רות שלוס ציירה את מור החמור, ולאה גולדברג מספרת את הסיפור. כמו במקרה של אריה נבון, אז מדובר כאן בשיתוף פעולה אומנותי, ואני רוצה באמת הרבה דברים טובים יש להגיד, זה ספר שצריך להחזיק אותו קצת בעדינות, הרבה דברים טובים אפשר להגיד לאה גולדברג, אבל אני פה רוצה דווקא להעלות על נס את האופן שבו היא עבדה עם אומנים, שהיא עבדה עם מאיירים, שלא היה לה את האגו להגיד, אפילו שהייתה באמת משוררת נהדרת ומעבדת מצוינת ומתרגמת, ובכלל הייתה לה קתדרה לספרות ילדים, והייתה אחת מהחוקרות הראשונות לספרות ילדים פה בארץ, עדיין היא ידעה לעבוד עם מאיירים ואומנים מצוין, וגם במקרה הזה רות שלוס באה אליה עם התמונות, היא בעצם יזמה, היא באה עם התמונות של מור החמור, ועם הסיפור שלו על איך הוא בעצם מטייל בעולם ורואה את העולם, פוגש ילדה, וזה באמת אחת התמונות היפות שרואים אותו, הילדה רוכבת עליו, דוהרת עליו, וזה מאוד מאוד נחמד, ככה הם ביחד חוקרים את העולם, זה איזושהי השתקפות של ישראל של פעם, אבל מה שרציתי להראות זה שבסוף המסע הוא מגיע באמת הביתה לאמא שלו, זה סצנה מאוד חמודה, ואני חושבת שהאופן שבו הקשר ביניהם מתואר, הקשר עין, בין האימא שדאגה לילד שיחזור הביתה, זה קצת בלילה, בערב, כמו בשיר ארץ קלאסי. כן, אבל גם כמו שתיארת שהוא שומע את הקולות שלו, חוזר הביתה רעב והוא דואג לו, אז גם את זה רואים כאן בצורה מאוד מאוד חיננית וחמודה, אבל אני דווקא רציתי להתמקד במשפט האחרון, אחרי שהוא חוזר, הנה סוף סוף כשהחשיך היום, מורי אל אימא חזר בשלום,
וגם כאן היא חרזה חרוזים מאוד פשוטים. ואשר הוא ראה בעיר ובכפר, הכל בספר הזה מסופר. והאיור שחותם את הספר זה איור שבו רואים את מור החמור כותב בעצמו את הסיפור. ולדעתי זה מקסים, זאת אומרת דיברנו על אנושיות ותכונות ואיך אנשים יוצאים יותר אנושיים מול החמורים שלהם, אבל דווקא בספרות הילדים החמור הוא כל כך אנושי שיש לו אפילו תכונות של אוריינות, הוא כותב ומספר את הסיפור של עצמו לילדים, וזה בעיניי דוגמה שמדברת בגובה העיניים באמת לילדים. על החמור הזה הבת של רות שלוש סיפרה לי שבאמת היה להם חמור. שבאמת היה חמור, אבל הוא היה משוגע לגמרי ומגעיל נורא, וקראו לו וניה, ועליו היא כתבה את הספר הזה. על מור החמור, לפי הסיפור פה, הוא באמת מאוד מאוד חמוד, והוא נורא נחמד אל הילדה, והוא גם חוזר הביתה, אז הוא גם, מה שנקרא, הרבה פעמים, גם בסיפור שלך ראינו שהחמור הוא קצת כמו ילד, נכון. אז הוא גם ילד טוב. החמור הזה לא היה ילד טוב בכלל, הוא כל הזמן היה בורח ועושה בעיות, אבל בכל זאת רות שלוס, שגרה בכפר והייתה סוציאליסטית, כתבה וציירה עליו המון את הספר הזה, הגישה אותו ללאה גולדברג, לאה גולדברג יצרה לו את החרוזים, הספר מאוד מאוד הצליח, והבת של רות שלוס סיפרה לי שעל בסיס התמלוגים היא נסעה ולמדה אומנות בפריז, ככה שהחמור הזה הביא אותה מאוד מאוד רחוק. אז זה מזכיר לי כל הקשר בין חמור לבין חומריות. דרך אגב, הספר הזה, כמו הרבה ספרים, הוא מיועד לקריאה לפני שינה, נכון? הוא מסיים שמגיע כבר הלילה, אותו הילד חוזר הביתה, עשה חוזר לכבשה, בשיר של לאה גולדברג. העיקרון הוא עיקרון של מעגליות, ובאמת הוא גם בשירי ערש וגם בספרים, ההתחלה והסוף מתחברים אחד בשני, זה באמת מעביר לילד איזושהי תחושה שהעולם הוא שלם, שהעולם הוא מקום צפוי, שיש שליטה. כן, אבל אפשר להקריא את זה, גם בבוקר, גם בצהריים. אז אם סיפרת לי שהרבה מאוד רווח חומרי היה לה מהספר הזה, אז אני רוצה לומר לך שיש מקומות שמביאים את החמור בקשר לחומריות. למשל, הסיפור על אברהם שהולך לעקדה. התורה מספרת לי מידע אולי לא מאוד משמעותי, שאברהם השכים בבוקר וחבש את חמורו ויצא לדרך. את מי זה מעניין? הוא הולך לעקוד את בנו, הוא הולך 3 ימים בדרך ולא אומר מילה, והתורה משקיעה מאמץ לספר לי שחבש את חמורו. אז כבר פילוסופים קדומים מאוד, בפילון אלכסנדרולי למשל, שחי במאה הראשונה, אומר שאברהם כבש את החומריות שבתוכו. כלומר, הוא התעלה מעל החלק החומרי לחלק יותר נשגב, והחמור מסמל איזה מין חומריות. והמשחק מילים בין חמור לבין חומריות הוא כמובן ברור. יש גם סיפורים אחרים, יש לך כוח לעוד סיפור, שוב על מפגש עם חמור וחמור, הסיפור הוא על רבי אלעזר ברבי שמעון, חכם ידוע, בנו של רבי שמעון בר יוחאי, זה לא אדם מן השורה, שחזר ממגדל גדור מבית רבו, והיה רכוב על חמור, ומטייל על שפת הנהר, ושמח שמחה גדולה, והייתה דעתו גסה עליו, מפני שלמד תורה הרבה. יש פה ציון של אדם מאוד גס בהתנהגות שלו, הוא למד הרבה מאוד תורה, הוא מלא מעצמו, יושב על חמור, כלומר מסתכל מלמעלה על כל בני אדם, ושמח שמחה גדולה, והייתה דעתו גסה עליו. נזדמן לו אדם אחד שהיה מכוער ביותר. אפילו לראות את התמונה של החכם המתנשא הזה על חמור, ואדם מכוער. אמר לו אותו אדם, שלום עליך רבי, כיבד אותו, ולא החזיר לו, הוא לא השיב לו. אמר לו, כמה מכוער אותו האיש, אפילו לא מדבר אליו, הוא אומר, שימו לב איזה אדם מכוער, ואז הוא מעליב אותו. שמא כל בני עירך מכוערים כמוך? זו התנהגות בלתי נסבלת כמובן של חכם, בייחוד מי שלמד תורה וכו'. ואותו איש דרך ארץ קדמה לתורה, נכון? סליחה? דרך ארץ קדמה לתורה, אצלו אין דרך ארץ. שמא כל בני עירך מכוערים כמוך? אמר לו, איני יודע, אלא לך ואמור לאומן שעשאני, כמה מכוער כלי זה שעשית. אנחנו במוזיאון. לך ליוצר, תאמר לו, עשית כלי מכוער. עכשיו ממשיך הסיפור. כיוון שידע רבי שמעון בעצמו שחטא, ירד מן החמור ונשתטח לפניו. הישיבה על החמור, היחידה מן החמור, ההשתחוות מתחת לחמור, זה מסמל בעצם את המעבר שלו מהחומריות הגסה למשהו הרבה יותר משמעותי, והמפרשים של הסיפור הזה מדגישים את הנקודה של החמור בסיפורים, זה בסיפורים רבים אחרים, כדי לציין איזה מין עניין שהוא גס, חומרי, אבל מאוד אנושי, בניגוד למה שמתבקש מבן אדם, שהוא איננו חמור, להתנהג בצורה הרבה יותר נשגב, ודרך אגב הוא מבקש סליחה, והוא לא סולח לו. בסופו של דבר הסיפור הזה נגמר כפי שנגמר, אבל הופעת החמור
היא מאוד מאוד משמעותית בסיפור הזה, כמו בהרבה מאוד סיפורים על חכמים, שהחמור הוא לא סתם כלי רכיבה, כלי בהמה לרכיבה, אלא יש לו גם משמעויות רבות הרבה יותר מאשר כך. כן, כמו שאמרנו על גוטמן, שהוא איזשהו סימן של מזרח ומערב. אולי עוד ספר על... חמור אף. הרבה, היה לנו חמורים שמדברים, וחמורים ששומרים מצוות, ועוד כל מיני חמורים שעושים כל מיני פלאים, והספר הזה הוא ספר שכתב וצייר אבנר כץ, צייר, מאייר, ובמקרה הזה גם כותב. גם כאן זה בעצם איזשהו שיתוף פעולה עם יורם תיארלב, שהעלה על הכתב את החרוזים, אפשר לומר יחד, זאת אומרת, עם סיפור בעצם של אבנר, אבל הוא סיפור מה שאנחנו קוראים סיפור אטימיולוגי, שמספר בעצם משהו על מהות החמור. בראשית, כשברא אלוהים את הארץ ואת השמיים, סיפור מצחיק, אמור להיות. היו לכל החיות כנפיים. לג'ירפה קראו ג'יר אפה. לקרנף קראו קרן אף. לפיל קראו טיל, לשועל קראו אלעל, ולהיפופוטם קראו היפופוטס. גם לחמור, ארוך האוזניים, היו בימים ההם כנפיים. כנפיים קטנות, בצדדים של הגוף, שבעזרתם גם חמור יכול לעוף. והסיפור שנספר עכשיו הוא על חמור מעופף בשם חמור אף, שהיה מאוד משועמם כי לא היה לו שום חשק לעוף לשום מקום שבעולם. והסיפור באמת מספר על החמור, בהתחלה הוא באמת נראה חמור סטלבטן, הוא יושב ולא עושה שום דבר, מאוד מאוד משתעשע, אבל הוא עם כנפיים. ולמה בעצם לחמור יש כנפיים? זה הסיפור ש... פה אני חייבת, הוא ממש נראה כמו היפי, ממש, כן. עם הפרחים האלה, ממש כמו ילד פרחים, הוא מריח את הפרפרים, ובעצם הוא יושב על איזשהו ענף, והוא משועמם, ונמאס לו לא לעשות שום דבר, עד שהוא מחליט לעופף בעולם, ועד היום לא יודעים בדיוק למה הוא עף, אבל הוא הגיע לאיזשהו מקום שהוא פגש שם יצורים משונים. אני לא יודעת אם אפשר לזהות, הם נראים קצת מוזר, כמו עופות, ולא היה להם כנפיים. והם אמרו לחמור, אנחנו ציפורים מסכנות, אנחנו יושבות פה לבד שנים על שנות, לא היינו בשום מקום, לא הכרנו אף אחד, תמיד אנחנו פה לבד. עזור לנו חמור, כי הלב שלך הוא חם, בלב שלך יש אור, לכן שמך חם אור. יפה. והוא תרם את הכנפיים? ריחם עליהם החמור ואמר, אעשה בשבילכן כל מה שאפשר, ובאמת, הוא פרס כנפיים, אף לכל החברים שלו, והם באמת נמצאים כאן, כל החיות שהזכרנו, הג'ירפה והפיל, והם כולם באות יחד, מנדבות כולן את הכנפיים שלהן, הן הולכות לדרכן, והוא עם מסע כנפיים עף לציפורים. ואז הוא מעניק להם, לכל הציפורים לפי הגודל, לפי המידה, הוא נותן את הכנפיים שלהם, ואפילו שנשארת ציפור אחת אחרונה שלא מקבלת כנפיים, הוא מסיר גם את הכנפיים של עצמו, ונותן להם את הכנפיים, והן עפות, וככה זה, מאז ועד היום לציפורים יש כנפיים והחמור. ומה רוצה הסיפור הזה לומר בעצם? אני חושבת שזה שילוב של נונסנס, כן. של איזשהו באמת שטות ומשחק כזה, ואני חושבת שזה, יש כאן את העניין הזה שבאמת את התפנית הספרותית שהיא איזשהו שבלונה שכבר אנחנו מזהים שחוזרת כאן, שהיא דווקא שמה זה מצחיק לקרוא לחמור אנדרדוג, אבל זה הכוונה, הוא הדמות שהכי פחות היית מצפה ממנה. מה זה חמור? חמור זה טיפש, זה שום דבר. וכל פעם אנחנו בעצם רואים, וזה בעצם תמיד ספרות, היא לא מחפשת ליצור את העניין, את הסקרנות, להפתיע. אז זה מפתיע שהחמור הוא זה שמעניק לציפורים את הכנפיים. זה מפתיע שבעצם החמור הוא אחראי על האקט הפלאי והמצחיק הזה, שיש לו את הנדיבות ואת החמלה. הנדיבות והחמלה כלפי אחרים. והאנושיות. זאת אומרת, אני חושבת שבסופו של דבר זה מתחיל כאיזשהו סיפור של נונסנס, שנראה יחסית אפילו לא, כמו שאמרת בהתחלה, לא מי יודע מה מתוחכם, אבל בסוף מתגלה כאן איזושהי אמת, ועוד פעם מתגלה איזושהי אנושיות על הבהמה הכי גסה, הכי חומרית כביכול, דווקא בה יש את היכולת לנדיבות ולנתינה, ולא סתם נתינה, היא נותנת לציפורים את הכנפיים שאיתם הם עפות, זה בעצם איזשהו סוג של השראה, ואני חושבת שכאילו יש כאן איזה עניין שכל פעם, אני לא יודעת, אני חושבת שמי ששומע את מה שאנחנו אומרים וככה מפנים את הדברים, שהוא יראה חמור, כבר לא יחשב עליו אותו דבר, זאת אומרת, הוא ינסה למצוא בו את המעבר באמת, כי אני חושבת שגם נורא מעניין, העקשנות שלו, היא נותנת לו אופי.
נכון. יש לחמור אופי, ובמובן הזה גם חז"ל הם היו ערים למשהו שקורה סביבם, ויש את העניין הזה שבאמת החמור הולך כביכול עם הבעלים שלו עליו וסוחב וצייתן, עד חמור עקשן, עד חמור שהוא גרן. נעצר, ואז הוא מגלה המון אופי. אנחנו יודעים שחתולים אי אפשר לאלף, וכלבים הם מראש צייתנים, והחמור הוא בעצם גם וגם, זאת אומרת, יש בו את הצייתנות ואת הנאמנות, הוא חוזר הביתה עם הכסף בדיוק, הוא יודע גם לתקוע את הפרסה במקום וזהו. וברגע מסוים, סליחה עוד פעם על האנגלית, אבל he puts his foot down, זאת אומרת, ודי, מספיק. ואז הוא מוציא ממנו מה הוא מוציא ממנו? הוא מוציא דווקא איזשהו אלמנט פלאי, איזשהו אלמנט אנושי, יותר אנושי אפילו מאנושי, זאת אומרת, וזה כבר באמת חוזר לסיפור שסיפרת על בלעם, שבאמת ההשוואה הזאת. עכשיו אני רוצה, כיוון שזמננו קצר, כמו שאומרים תמיד באמצעי התקשורת, להזכיר עוד אתונות מאוד מפורסמות, ואלה ששאול הלך לחפש. כזכור לך, הלך לחפש אתונות, הוא מצא מלוכה. כלומר, זה מאוד מעניין שדווקא הולך לחפש בעל חיים, הייתי אומר, לא מאוד נעלה, והנה זה מביא אותו לדרגה הגבוהה ביותר. המשחק בין האתון שהוא הולך לבקש לבין המלוכה שהגיעה, אבל לא פחות מזה האתון שהמשיח. דיברנו, נזכיר את המשיח, וזה מופיע מפורש בפסוק, זה מופיע במפורש בפסוקי מקרא, בספר, אני מיד אמצא, בספר זכריה. זכריה אומר, גילי מאוד בת ציון, הראי בת ירושלים, הנה מלכך יבוא לך, צדיק ונושע הוא, אני ורוכב על חמור ועל עין בין אתונות. זה הרעיון שהמשיח יבוא על חמור. למה לבן כבר לא ידענו לפרש, אבל הבאה על חמור היא תגיע, וכמובן פה אי אפשר, אנחנו פה בירושלים, ואנחנו פה במדינת ישראל, ואנחנו בהקשר היהודי-נוצרי כבר דיברנו, שכמובן כאשר מסופר בספרות הנוצרית על כניסתו של מחולל הנצרות ישוע אל ירושלים, לפני זה הוא מבקש מתלמידיו ללכת ליישוב מסוים ולהביא לו אתון ועיר, והוא נכנס עליהם לירושלים כדי לקיים את העניין הזה של המשיח, לפי תפיסתה של הנצרות, שהוא יבוא רוכב על חמור דווקא, לא על סוס מפואר, לא במרכבה מפוארת, אלא דווקא על בעל החיים הפשוט הזה לכאורה. מפתיע. מפתיע בהחלט, נכון, אבל זה רק אומר שאם יצאנו מהאתון של בלעם ותגדלנו את דרך אתונות רבים, בואו נזכור שעוד אתון אחד שרק רמזתי עליה, וזה האתון של אברהם, שלוקח את החמור. החמור, אתון, הם כל הזמן משחקים באותו עניין. אברהם השכים בבוקר, יצא עם החמור. החמור הזה של אברהם הוא אותו חמור שמשה רבנו רכב עליו, אומר המדרש, שהוא חזר ממדיין למצרים כדי לגאול את עם ישראל. חמור הוא בעל חיים של תפקיד מאוד מרכזי בסיפורי יסוד של עם ישראל. הוא החמור שבעקדה, הוא החמור שמשה רבנו יוצא, והוא החמור של העתיד לבוא, עתיד בן דוד לרכוב עליו. כלומר, לא נזלזל בחמורים. ואפילו בדיעבד, אם נסיים, החמור של האתון של בלעם, סופו של דבר הייתה חכמה יותר מבעליה, היא זכתה למה שבני אדם רבים לא זוכים, וזה להתגלות אלוהית. נכון שמהלך הדורות ביקרו אותה בגלל בלעם וכיוצא בזה, על באמת קריאת סיפור בלעם שבו התחלנו מהאתון, תוך הסתכלות בספרי ילדים, זה נשמע כמו דבר רחוק לחלוטין. מה הקשר בין אבנר כץ לבין הסיפורים האלה? אבל מסתבר שכן, יש איזה חוט אחד, או זנב אחד, או פרסה אחת שמוליכה לאורך הדברים האלה כולם. יש תמיד חמורים, יש את האמת, לדידי חמור, זה מי שבלילה מולי את האורות הגבוהים שלו, לא מוריד ברכב שלו, ואני יותר לא אשתמש במילה חמור. אני חושב שאחרי הפגישה הזאת, אני לא חושב שאותו אדם ראוי אפילו לתואר הזה, החמור נעלה ממנו. אני חושבת שזה מעניין, אולי לא הזכרנו את זה אולי עד עכשיו. בחוץ לארץ אתה הולך ובכיכרות ומקומות חשובים אתה רואה את הפסל של הגנרל על הסוס. בארץ פחות נפוץ הדבר הזה, גנרל על הסוס. ואני חושבת שיש, עוד פעם, אם אנחנו חושבים באמת על הקשרים של אומנות והנצחה, אז באמת זה דבר מטבע מאוד מוכר לנו וכמעט שחוק, הגנרל על הסוס וההנצחה שלו. אנחנו לא רואים סוסים, אנחנו לא רואים את אותו דבר על החמור. זאת אומרת, אני חושבת שאם אני הקשבתי למה שאמרת לגבי, זה לא רק המשיח על החמור, זה גם עניין של ההופעה וההפתעה של החמור. זאת אומרת, יש פוטנציאל ספרותי, הסוס מונצח, הוא נמצא שם תמיד. עצם זה שאין פסלים של החמורים, זאת אומרת, כי החמור צריך, גם משיח בן דוד, הוא צריך להופיע, והוא מפתיע.
אז הוא צריך להגיע, זאת אומרת, זה חלק ממשהו, הוא באמת ההפך של הסוס, הוא באמת יש בו את הדבר הזה של האנושיות הזאת, אבל היא מפתיעה, היא צריכה להתגלות. אני חושבת שזה גם מה שמשתמע מהסיפורים האלה, שתמיד צריך לגלות את האופי העמוק יותר של החמור. זה איזשהו תהליך שהאדם צריך לעבור, כמו שאנחנו עברנו עכשיו. יש גם סיפורים בתנ"ך על נשים רוכבות על חמורים, דרך אגב, אתונות, אותה אישה שאלישע בירך אותה ונולד לה בן, שהבן מת, היא עולה על אתון, רוכבת על אתון אל אלישע כדי להזעיק אותו בחזרה, כלומר אתון, הוא באמת היה כלי רכבה או כלי מסע די מקובל בתקופה היא עצמה. גם אביגיל, כאשר פוגשת את דוד המלך, במסופר ספר שמואל, היא רוכבת על חמור או על אתון, כלומר אפשר להראות באמת שזה כלי ששימש, אבל בסיפורים המקראיים הוא תמיד מעלה תפקיד כלשהו. כי לא צריך להזכיר לנו דווקא אותו, אלא אם כן רואים את ההקשר הרחב שלו. אני חושב שאני רוצה לסיים, חוץ מהתודה רבה לך, שזה בשבילי היה מרתק, עכשיו אני בא לפה אחרת, והתייחס אולי אחרת אל החמורים, ודאי על אנשים שלא מכבים מאוד גבוהים מולי, ובוודאי, אבל אני רוצה לסיים בדבר אחר שקשור בתלמוד הבבלי, שמדבר על דברים שאדם רואה בחלום, ומה המשמעות של החלום. יש בספרות חז"ל תפיסה שחלום הוא שליחות אלוהית, ואז אם אתה ראית דבר מסוים, אתה יכול ללכת לספרי פתרונות ולקבל תשובה מהו. ראית פיל, יהיה לך פלאי פלאות. ראית יונה, יהיה לך כך וכך. אז מי שרואה חמור בחלום, עכשיו אני לא יודע אם אני אראה חלום הלילה, אבל כמה מהצופים שלנו יחלמו על חמורים, הרואה חמור בחלום, יצפה לישועה. חלום מבשר את ההופעה של דבר מושיע, שנאמר, הנה מלאכך יבוא לך, צדיק ונושע הוא, אני ורוכב על חמור. אז אני מקווה שעשינו שירות טוב למין החמורי, וגם לספרי ילדים, כמובן, וכמובן גם לך, ולאיורים, שאני מבין את החשיבות שלהם, שיותר מאשר להסיח את הדעת, אלא אדרבה, חלק אורגני מאוד מיצר העצמה, וזה הזמן להודות פרט לך, כאמור שוב אורנה, לכל האנשים שעמדו מאחורינו, וזו קרן וסניר שהם הצלמים והעורכת, ותמר מבית אביחי, ודניאלה מהמוזיאון, ועוד קבוצה גדולה של מפיקים, זו שיר וזה אייל, והיום גם מירי המאפרת, ועוד מי ששכחתי, את נטע, וצמדר פה מהמוזיאון. בקיצור, מאחורי החמור הזה יש ערימה גדולה מאוד של אנשים, שסעו לנו להעלות אותו לגדולה. תודה רבה לך. תודה רבה.